איתנו לעשות פיקניק בשלג. סתם, זה פיקניק, הנסיעה 2.5 כבר אכלנו כבר את כל האוכל שלהם. נכון מואנה? שימו לב לשלג בחוץ. אמא! לא יודעת למה תמיד זה עושה לי וייב של הסרט היפה והחיה. הגענו, מואנה בהלם. את בהלם מהשלג או מהכלבים? יש פה כלב ענקי, נראה לי מפחדת ממנו. הלו. הלו. אני שרף. וואו, תקשיבו שכמו בסרטים פה. מחכים בתור לקנות גלידה. המוכר הביא למואנה גלידה, אבל אני לא מרשה לה גלידה. אמא רעה. לא, אני אמא טובה, זה לא טוב לסוכה. קולאפ של הכפות. תינוקת שלי. כמו אוהל קטן בשבילה. נכון? אוי. אני שרופה עלייך, שרופה עלייך. תראו את הכלב הזה. איך כאילו כל פינה מכוסה בשלג? אוי לא. אוי, את בכביש. די מהפן. מואנה אוכל את השלג. וואו, איזה ערפל מטורף. לא רואים כלום. אתה מצחיק אותי שיש נתן גושן ברקע ואני עם הכובע. לא הבנת. אנחנו בדרך חזור, יש לנו שעתיים נסיעה. מואנה נרדמה, ישנה חזק, עם העצם שלה. שלג זה פשוט דבר כל כך יפה. תראו מה הקדוש ברוך הוא, מה הוא בורא, מה הוא ברא. מה הוא ברא? איזה חמוד, איזה חמוד. עוצרים במקדונלדס כי אנחנו רעבים ברמות ויש עוד 1.5 שעה לנסיעה עד שנכין אוכל, אז ניקח נגץ או משהו. מואנה עדיין ישנה לי על הרגליים. טוב, ככה זה הדרייב-ת'רו פה. 24 pieces of nuggets? Yeah. זה ההזמנה שלנו. כאן משלמים. הופה, קיבלנו את ההזמנה. תראה. ימי! אוי, לא התעוררה. היא מריקה את הזמן. אין לה צ'יפס של מקדונלדס, של טריקה. האמת? צ'יפס של מקדונלדס זה באמת. וואו. בדרך כלל אנחנו לא אוכלים ג'אנק, אז מותר לפעמים. בחיים לא אוכלים. כאילו, תכננו לחזור הביתה ולאכול סלמון, שזה עדיין בתכנון. אנחנו פשוט עושים ארוחה מקדימה. טוב, עצרנו לאכול ברגוע, במקום תוך כדי נסיעה. אני כבר סיימתי. גיא כבר סיים.